שלום לכולם, ריאליטי צ'ק, תוכנית מיוחדת עם אורחת מאוד מאוד מיוחדת, פתיח קצר ומתחילים בלי יותר מדי דיבורים. שלום לורן. שלום ישראל, מה שלום לכולם. שלומך? נציג רגע את כולם, קרין ארד, טילטיל היקר שלנו, ניצן שיק ולורן, המודחת הטריה מבית האח הגדול. אמת. מה שלומך? אני בסדר. פוסט-טראומה קשה? ממש אבל, מעכלת את הסיטואציה. מה את מרגישה? וואו, אני כמה שמחה, אחרי 5 דקות אני בוכה, אני עוד פעם שמחה, אני לא רעבה, אני כן רעבה, אני עצובה, אני מבסוטה. איך התגובות ברחוב? הכל ביחד, הכל. אבל עצובה ממה? געגעת בטח. לא, מהגעגועים, מההלם, מהשוק, פתאום בבית שלי, אני מחפשת כוס, מה, איפה הכוסות? אני רגילה לסדר של הבית. תסבירי לצופים שזה מרגיש, כל יום שם מרגיש כמו כמה ימים, וזה כאילו בשנים של כלב אתה חי שם, נכון? כן, ממש, זה כל יום שם, זה חודשים. הגעתי למצב שאחרי כמה ימים, קמתי בבית האח, ולא זכרתי קולות של הבית. נכון. לא זכרתי את הקול של בעלי. שירים, שוכחים שירים מוכרים מאוד, נכון? השירים שאנחנו הכי אוהבים, איך קוראים לשיר הזה? אנחנו יודעים תמיד, אין לנו מושג מה הלוואי ויום אחד מישהו יסביר, מישהו יסביר מה קורה שם. זה היה באמת, זה משהו שאי אפשר להסביר אותו. אי אפשר להסביר אותו, לגמרי. באמת אי אפשר איך להסביר התגובות אותו. ברחוב? כנראה שהאפקט מדהימות. הפסיכולוגי של ניתוק התגובות ברחוב ממש זה לא מדהימות. הדברים הצפויים, מה, אני לא מאמין, איך הודח, תראי, בואי תראי את הסרטון שלי, צילמו אותי, איך הגבתי בהדחה. אנשים ממש מופתעים שהודחתי. אז למה את חושבת שהודחת, כאילו? האמת שאני לא מתעסקת בלמה, כי אין לי מה לעשות עם זה. כן, מה זה ייתן לי? מה זה ייתן לי? אני לא יכולה לדעת בוודאות. מורכבויות, להבין דברים על עצמך, להבין מי יכול לענות לי בוודאות למה הודחתי? יש מישהו כזה? לא, זה תהיות, זה לא בהכרח כאילו תשובה חד משמעית. אני הבאתי את המקסימום. כאילו, לא הייתי עושה שום דבר אחרת, אז זה לא הספיק, לא אהבו. בסדר, זה לא רלוונטי, אני יודעת שלא היית עושה שום דבר אחרת. אבל למה עדיין את חושבת? הרי את יודעת מה אומרים עלייך. כן, אבל זה לא מעניין אותי, כי זאת אני. בסדר, אבל בואי נדבר על זה רגע. אין לי בעיה לדבר על זה. לא, לדבר על זה אין לי בעיה, אבל אני לא יודעת. הסחצנית של הבית. אולי זאת הסיבה. אחרי כמה ימים הבנתי את זה. כן, למה? גם אני שואלת את זה, למה? אגב, פחות בעיניי, אני הייתי כאן כל יחיד ומיוחד, שאהב את צמד לורן אליה, הרעות כאילו. כי אני לא חשבתי שאתם רעות. אני גם לא חשבתי, אני לא ידעתי שיש סיכוי כזה בחוץ. אני אוהבת מורכבויות, אבל בעיניי רוב העם, את הסכסכנית של הבית. כן, הבנתי. איזה משונה. לא יודעת אם רוב, כי התגובות שאני מקבלת... אבל את מבינה למה? מאלפות. את מבינה למה? אני אסביר למה. שהיו שיחות של אנשים שמדברים כזוג, עכשיו אני בישראל... אפשר דוגמה ממש אז אני מסביר לך, כל מיני... מה היה הדוגמה? ראיתי שיחה בין חן לעוד איזה מישהו שם בבית שדיברו על אם היא שקרנית מאי. ישר טק עמדת לידם. כאילו זה היה נראה שכל פעם שמדברים זוגות, את נעמדת בשביל להקשיב למה שאומרים. אבל זה לא מה שכולם עושים בבית. אני יכולה להגיב על זה? זה לא בדיוק. בטח. את יכולה להגיד מה שאתה בשביל לדבר, אנחנו לא תוקפים אותך, אנחנו מפתחים שיחה. ברור. מנהלים שיחה. יש כוסות פטל. כן, לא להרגיש מותקף. אנחנו בבית עכשיו בסלון. רק מנתחים את הסיטואציה. אנחנו החברים שלך מהבית שרוצים לשאול אותך, לורן, אנחנו מכירים אותך מבחוץ, 1, 2, 3, 4. מה קרה לך בתוך הבית? תסבירי לנו. אז אני רוצה, קודם כל, אם באמת החברים שלי מהבית היו פה, אז הם אומרים, זה נראה ככה, יש לזה הסבר, היה משהו לפני, היה משהו אחרי, חד משמעית. עכשיו, מבחינת רכלנית, קונה, לא משקרת, וואלה רכלנית, מדברת, באים אליי, מספרים לי. יודעת מה? אהבתי. באמת אני רכלנית, גם בבית אני רכלנית. חברות שלי יוצא אייטן, נורן, כפרה עלייך, מה שמעת, מה את יודעת? שיחות של שעתיים עם חברות בבית, ועידות כל העולם עולה. מודה שלי, קניתי. שפו. הסכסכנית, הכי קשה להתמודד עם זה, למה? אני אסביר לכם משהו. כי יש זדון מאחורה כאילו? לא, נגיד, הזכרת את חן. אתה יודע שבשבוע הראשון חן העלה אותי לנס, פתח לי דברים חבל הזמן. אני הולכת לכם לסוף. שירדתי במדרגות, מה היא תפסה אותי, ומה הייתה חברה שלי הרבה יותר מחן, לא הבנתי למה חן בחר בי ומכל הבית לספר לי את זה, לא הבנתי. בשבוע הראשון, כן? ואז מה אומרת לי, מה הוא אמר לך? מה זה, תקשיבי, באדם בא נפתח אליי, שלא אישית, לא במקום לספר לך, אבל אני יעצתי לחן, לבוא ולפתור איתך את הדבר, אז הוא ידבר איתך על זה. ככה זה התחיל עם חן. לא, סתם דוגמה. יומיים וחצי אחרי תרצה נפתחת אליי. אבל את אומרת שאת לא סכסכנית. אני אזכיר לך. אני לא סכסכנית. אני אזכיר לך מתי. רגע, שנייה, סליחה. אני אזכיר לך. תודה, שנייה לפני שאתה מזכיר לה, את יודעת מה הקטע? עכשיו אני מדברת על מין תתי דינמיקות שהיה לך עם זה, שאנחנו בתור צופים לא מעורים בכל הדבר הזה. לא, גם אם צפינו, אנחנו לא זוכרים את זה, כי פרק של שעה מראה לנו 3 ימים של מה שקורה. מבינה. גם אם צפינו בסצנה שאת עכשיו מדברת עליה, אנחנו לא במשחק כמו שאת במשחק, בשביל לשלוט בכל הפרטי הפרטים האלה. אז מה שאת מספרת לנו כרגע הוא לא רלוונטי לנו. אנחנו משלמים אותך באופן יותר רחב, באופן יותר כללי, על האישיות שלך, לא על דינמיקה ספציפית, משפט שאמרתי. אבל אי אפשר לתפוס אותה על האחוזים שהייתה בפרקים. לא, אבל ברגע שיש... אבל שנייה, חבר'ה. אבל ברגע שיש סיטואציה שרואים אותה בלילה, הולכת, מהירה את מאור ואומרת לה באוזן, תקשיבי. דרור אמר לה איך ככה וככה. לא, זה לא מה שאמרתי. מה זה לא אמר? ראינו. לא, דרור אמר לה, לא, אמרתי לה, רגע.
אבל זה לא היה בגישה כזאת, זה היה לא, בגישה בסדר, הבנת אותי. שומעת מאור, די, חלאס, כן. גם, אגב, גם לפני כמה ימים אמרתי לה על זה, כן? אמרתי לה, זה לא התחיל שמה, שמה התפוצצתי. אבל הם היו חברים טובים שמה- מאוד, לא, לא, ואת הם לא זאת היו שעשית חברים. את אני רוצה הסכסכה להגיד, היא ביניהם. הייתה חברה רוצה שלו, לעזור הוא לא רגע. היה חבר שלה, וזה מה שהציק לי. לא יכלתי לראות. דרור לא היה חבר של מאור בבית? ממש לא. היא אמרה שהוא ממש, צבוע. ממש לא. ועובדתית, במשימה של הג'וקים, היא פתחה הכל על דרור, לא סתם. המאור פתחה על דרור. יש לנו כבר. פה סקופ. אבל לא, אני רוצה להגיד משהו, שהחוויה שלי הייתה זה שאת כאילו נמצאת בסיטואציה מסוימת, מעבירה אותה הלאה שזה בסדר, זה מה שאנשים עושים שם, לחברים אבל מעבירה בדרך אותה בצורה, לא, זה בסדר, בצורה לא משנה למי, מגמתית. בצורה לא מדויקת. ונגיד, עכשיו, אני לא אוהדת גדולה של דרור או מאור, אבל הרגשתי שנגיד בקטע הזה שאת מספרת למאור מה דרור אמר עליה, שהיא מהאום וזה, אז את טיבלת את זה בכל מיני דברים איך שזה נראה בחוץ, זה עשה ממש כן, אני עוול מבינה את זה, שזה אני יכולה נראה לדבר דרור. בשמך? עזרה. לא, אני רוצה אבל זה. מה? אני אני רוצה בכיף. להוסיף, היא לא זוכרת, אבל היא התנסחה צבועה. עם דרור באותו יום לפני, שהיא שמעה אותו מדבר על מאור לא יפה. גם יומיים לפני. יפה, אז היא כבר הייתה חמה עליו, אז כן. בואו... היא אבל רצתה... גם הייתי אומרת לו, תקשיבו, היו סיטואציות שאני ראיתי מהצד, שאם את חברה שלי, אני אהיה איתך עד הסוף. אם אני אראה מישהו שמנסה לפגוע בך, ואתם חברים ככה, ואת כאילו עומדת מאחורה והכל, והוא עושה ההפך הגמור, זה יגמור אותי, כאילו, באיזה קטע את ממשיכה להיות חברה שלו שהוא עושה ההפך הגמור, אבל מה הסיבה ושורף שדרור- אותך את כל הבית. שלא אהב אותך. מה הסיבה שדרור לא אהב אותך? קודם כל, דרור בהתחלה אהב אותי, הוא לא אהב לא אותי אוהב ברגע אף אחד. שעליתי עליו. לא, דרור לא אוהב ברגע אף אחד. שעליתי עליו, שהוא ממש לא, הוא גם קשה לו. תשמעו, אני חושבת דרור שהוא בן אדם טוב. הוא דמות קצה, הוא דמות קצה. טיפוס. חבל על קצה הזמן. של- אבל הוא לא עליי. אפשר להגיד עליו אוהב. אפשר להגיד עליו זקוק, אפשר להגיד עליו נכון. מעדיף, את יכולה מבין גם איפה להגיד, הכוח לא להתבייש, נמצא. להגיד לא, לקקן. הוא לא לקקן אוהב. לקקן מאוד גדול. ברמות, ברמות, הוא לקקן ברמות, גדול. ברמות. אין שם שום כשהוא יצא קשר החוצה רק לאהבה. צריך לשים לו ארטיק את התמונה של בובלי, נכון. שילקק כל אני היום גם שמה אגב לא שירגיש חושבת בבית. שהם לא רק היו לבובלי. כאלה חברים טובים הוא ומאור. זה לא הרגיש לי. אני רוצה לדבר רגע על למה השם שלי היה מעל על השם שלך. אני, כשנכנסת, בפרק הראשון אמרתי כאילו, לא יודעת, את היית הדמות שהתחברתי אליה, ממש, היה שם איזה משהו כזה אותנטי ואינטליגנטי. נכון, היית הבטחה, כן. וחשבתי שאת הולכת לבלוט. עכשיו, יש פה את העניין של עריכה גם, שלא לך יש שליטה עליו ולנו אין מושג. לא, אפשר להאשים את העריכה. לא, אני לא ממש מאשימה אפשר עריכה, להגיד. אבל אני לוקחת בחשבון גם את זה. הרגשתי שאת נבלעת בתוך כל מיני מערכות יחסים כזה של צמדים מה ושלישיות. היא תעשה, אבל? ולא... לא, ממש יש תעשה. סיפור בבית, אני עם רוצה- צמדים, לא, שלישיות, מה- והיא מה- נשואה, מה- היא לא יכולה אני, סיפור. בדיוק, זה מה שרציתי. רגע, הקשר שנייה, אני לנשואה? נכנסתי, אסביר לך עוד את פעם, אין לה סיפור במשבצת בבית. של נשואה, אוקיי? שנייה. הנה, גם היא קודם כל, אומרת. יש לי סיפור חיים מטורף שכל הבית ידע, ודיברתי על זה גם בחדר, פשוט זה לא יצא לצופים. אני נכנסתי כנשואה. גם הוא זה- בן שנייה, נשוי. אני בשבוע אומר את זה כל הזמן, הראשון, אני אומרת לי מה הקשר. הוא גבר. גברים, בדיוק. עם הבנות, עם הפה, עם תודה השם. רבה. אני לא יכלתי להיות בסיטואציות כאלה, כי הבנת? אני מכבדת את בעלי בבית. הבנתי. רגע, לא, בשבוע עדיין לא הראשון, הבנתי. לקחתי צעד אחורה, אמרתי, רגע, אני אראה מה קורה, כמה מכבדים אותי. בשבוע הראשון לא הראיתי לי בגד ים, אבל הם אומרים לי, בואי לבריכה שימי בגד ים. אני אומרת להם, לא, תודה, חם לי, אני לא משתזפת. בשביל לדעת שאני מכבדת את עצמי, וכשבעלי יראה אותי עם בגד ים, הוא ירגיש בנוח, כי הוא יודע מה אני עושה והוא סומך עליי. אבל בשבוע הראשון אני הייתי צריכה להבין, מי נגד מי, ככה אני בחיים שלי. לא, אני זה קודם כל בסדר בודקת את גמור, אני הסיטואציה, גם לא בודקת את מדברת על הסביבה. לבלוט ברמת אוקיי? מה לא, את לא. לובשת. אבל זה ואז מוריד לאט לך לאט זה חלק התחיל. מהנרטיבים. אם את באה נשואה ואת לא יכולה לייצר רומן, או לא יכולה לפלרטט. זה מה שאני זה מוריד אומר. לך חלק ואני לא מה- אהיה בשיח שמדברים שם על חלק סקס, מהעיסוק. סליחה על המילה. אני לא יכולה להיות בכל מיני... לא יכולה. ואז? אל תתנצל על המילה ואז- סקס. ואז שמת את הדרגות של הרס"ר ונכנס למטבח. מה היא אני- תעשה? לא, לא, אין לא, בעיה, אני לא אומר לא, כלום. מטבח זה אני בלי קשר, 24/7, גם אם הייתי שליטה, רווקה, זה כיף מטבח. הייתי נכנסת ועושה מטבח בלי קשר, כי זה הלב שלי וזה האהבה שלי, וככה אני גם ביום-יום. אבל זה מאוד קשה להיכנס במשבצת כזאת, בעונה כזאת, כן. זה מטורפת, רווקים, רווקות, שלישיות, רביעיות, חמישיות. מה זה לאווה איילנד? זה מטורף, זה מטורף מה שהיה שם. מסכים. ועדיין, הצלחתי להיות מספר אחת בבית, אמיתי. לא, במה? ראו שאת אהובה. בבית, במה? ראו חברה שאת אהובה. אבל חברה אכבר, חברה, אבל ולא אתם לא כי אני מבינים מרקדת. למה, הדינמיקה שקורית בבית זה לא מה שקורה בחוץ. בסדר, ברור שאני לא יכולה להבין את זה. זה משגע ברור, אותי אבל שאתם תקשיב, מאמינים ישראל, לדינמיקה. אבל איך הם... היה לי ריבים בשבוע הראשון. היא ומאור היו בטופ שם מבחינת הבית, כאילו שולטים בבית והכל, ושתיהם בחוץ. כאילו, וכל הבית בשוק על רגע, זה. לא, לורן לא מסכימה על מה שאמרת. מה, מבחינת דינמיקה, הייתם מסתדרתם יופי, מה? ראו אתכם כל פרק, בתוך הבית הייתם מקובלים, מדברים עם כולם. אני לא נגד העריכה, כי מה שהראו בסופו של דבר זה דברים שאני אמרתי ועשיתי, אף אחד לא שתה לי את זה, אבל אני מתבאסת וכואב לי שלא יראו הרבה צדדים אחרים שהסטלבט, אני אגיד הצחוקים, לך למה. ההומור. ראינו, אבל רב אני אגיד לך הסטודיו שאני למה. ראיתי. הצחוקים צוחקת, שעשינו שם. שרה, אבל רגיל, כן. 20 דמויות בבית, אתה לא יכול בפרק של שעה להראות את כל הצדדים נכון, של מישהו. אבל מה אני- אתה עושה? שנייה.
אתה לוקח קו מנחה של בן אדם, מה התכונה הבולטת באופי שלו. או מה ולצערי התכונה שאתה אצלך... רוצה. את- בולטת. לא, מה לא התכונה נכון, שאתה רוצה? לא נכון. מסכה, נשמה, אני חושבת שכן, נשמה, סליחה. הייתי בשתיים עד הסוף, יודע בדיוק איך המערכת עובדת. אין כזה דבר. אני גם יודעת איך המערכת לא עובדת. לוקחים קו אופי, הנרטיב מוחלט. ישראל, אני לא יודעת, לוקחים אנשים- נרטיב שאתה לא בא איתו. תקשיב, אנשים באו אליי לגשר. קיבלתי הודעה מיוצא האח הגדול, אחד מהמודחים אמר לי, אני בשוק, עשו לך, אני בהלם. כן. אני בשוק. את זאת שהיית מגשרת, את זאת שהיית מסתדרת. ספרי לנו מי. יובל ושני, קודם כל, מה שעברתי איתם, הם היו מרימים אותי באמצע הלילה. יובל היה טוב, עכשיו הם חווה בלתי איזה נסבלים. התקף מול שני, קומי, אני צריך אותך, אני מדברת איתו, בלילות, חוזרת, מחר שני, בואו תשלימו. תקשיבי, וזה כל כך אפרופו כאב שני. לי. כאב לי ברמות, רכלנית קניתי, סכסכנית, איך? אבל רק... רגע, שנייה, אפרופו שאני... אחד הציוויים בתורה שלא לא תלך רכיל בעמך, זה בדיוק מהסיבה הזאת, כדי לא להביא אנשים לידי סכסוך. זאת אומרת, רכילות שווה סכסוך אוטומטית, נקודה. לא מסכימה איתך. אחרת זה לא רכילות, זה לא מעניין. אבל עובדתית, שורה תחתונה, אני עשיתי להם טוב, בגלל זה הם אהבו אותי. עשית- אם הייתי מסכסכת ביניהם... לשני רוב לא הסיכויים עשית שהם כזה היו- טוב, לא היית חברה כל כך טובה של שני, גם בתקציב, כל הזמן רבתי איתה על כל מיני שטויות, עגבניות, לא עגבניות. היה לך כל מיני קונפליקטים עם ממש שני. צריך לא, להיות שאני גאון. הייתי... היה לא לך- נכון. שני. לא תקשיבי, הסתדרת עם לא- שני. לא נכון. ראינו את זה. חבר'ה, תקשיבו, כי רב תקשיבו. עם כוסות. אני הייתי יצאתי- בצד לא, שלך לא, ברגע לא, זה לא של נכון. צד, אבל היה לה ויכוחים עם שני. לא, ויכוחים, יש לי ויכוחים עם כל החברים שלי, שני כי אני אומרת את מתווכחת עם דעתי, אין כולם, דבר כזה כן. שלא יהיו לי ויכוחים, התווכחת כל איתנו החיים גם שלי עכשיו. מתווכחת ויכוחים. זה אבל אני האישה. מאוד אוהבת את שני, אני מעריכה אותה פיצוצים, ואני, שני בשבוע הראשון, בכתה בגלל איזה משהו שאמרו לה, לא משנה, אני קמתי מהמיטה, ראיתי שבחדר כביסה, ואמרתי, טוב, את לא לבד פה, אני איתך, את לא רק נכון, יובל. נכון. יום למחרת הלכתי למאור ודרור, אמרתי, תקשיבו לי טוב, מה שאתם עושים זה לא סבבה, ולא יראו כלום מזה. מה אור כל ריב שלה? אני, למרות שהייתי חברה שלה, פשוט לא הייתי פותחת עליה ליד אנשים, כי היא חברה שלי, שלוקחת אותה לצד. ויורה, הייתה בוכה ממני, לא מהסיטואציה, היא כבר הייתה בוכה ממני, הייתי אומרת לה, מה את עושה? מה את עושה? למה את מדברת ככה? היו את הדברים האלה. לא יצא, וזה מה שקרה. הסברת לה שיש לה בעיות גישה? למי? מה- לשני? רגע. שני? ברור היה על זה שאמרתי לה. מלא שיח. ברור, אתה את יודעת אני למה זה אקבל מה משודר? שאתה אומרת, בוא- הגישה שלך. אז את יודעת מה? בואי נדבר על את יודעת למה הפרספקטיבה. זה לא שודר? למה? כי צריך שאני אהיה- כי לא אוהבים דמויות מורכבות. אבל את סתם... בריאליטי. את מנחשת. לא, אני את לא יודעת. אני, בתור צופה, זה מה שאני חושבת. אוקיי. זה מה שאני חושבת. אז לא אוהבים מה- דמויות תקשיב, מורכבות. ישראל, דמויות שהן דמויות שטוחות, מגיעות רחוק, הדמויות שהן המערכת- מורכבות, מודחות. המערכת, ממש לא. בטח שכן. ממש לא. המערכת עובדת בצורה אחרת ממה שהצופה חושב. זה אחד, שתיים. קשור למערכת, קשור לטעם בוא של נדבר האנשים. רגע על פרספקטיבה שלך מתוך הבית. איך את תופסת את המערכת יחסים בין שאול עליה? כאסטרטגיה, כמשהו שהוא התאהב, סתם כאיזה משהו שהוא רוצה לייחד את עצמו, כי אין לו כלום בראש? מה? תשמע, וואי, זו סיטואציה הזויה, אני חושבת מה הקטע שלו? אני חושבת שהם לוקים אחד על השנייה, כן? כן? אני לא חושבת שיצא מזה משהו. אבל עליה ברמה הרבה יותר גבוהה ממנו. בגלל זה אני לא חושבת, לא, תשמעי, אני לא אגיד את זה. שאול מסתכל על החיים בגישה שונה לגמרי, היה לנו שם ריבים עם שאול. לא, הוא מצחיק אותי, השאול הזה. שאול ימי הביניים, אני קוראה לו, אוקיי? הוא של פעם, הוא... איך של פעם? הוא לימד אז אותך מה? זה נשימות בסדר של שלו. וים הוף בנס. של פעם אבל לא, מתאהב אחרי בטרנסים. שלו, שיש לו רגע המחשבות של שלו. שלקה, אחרי זה מה, הוא מה? למי הרגע של פלירטט שלקה? עם שני. באמת? כן, למי היה יש- איזה מה? רגע ששאול אמר שיש לו רגע, שהוא מתחיל לפתח רגשות לשלקה. לא, לא, בשיחה עם לא, שני לא. הארזים. אין סיכוי, אין נשבעת. הוא עושה להם קטע, הוא עושה להם זה קטע. הסטלבט, זה אוקיי, הבדיחה. בסדר. כל היינו עושים שם אבל עם סטלבט. שני הוא לא פלירטט? לא, כן. לא ראיתי. השיחות שלך עם מלאיה, עם שאול, היה נראה מאולץ. היה נראה גם בנס, את יושבת איתו, עם מלאיה, ואת מנסה בכוח לחבר ביניהם, ולתפוס אותה באיזה מילה. היא לא מתאימה לחתונה? לקחת איזה מילה בטעות שהוא זרק אותה, ולעשות איזה משהו עכשיו נגד הקהילה, מסכים או איתך. נגד משהו. היה צחוקים, לא, זה היינו לא היה עושים- סטלבט, זה היה נראה אני שניסיתם הייתי לתפוס אותו, זה לא היה בסיטואציה. בנס, זה היה ליד המטבח. זה היה נראה לא טוב. זה היה נראה לא אני טוב. ועליה החברות הכי טובות של שאול, אגב. מי? אני ועליה. זה ברור, בבית. אני יודע. והצחוקים דרך אגב, שהיינו ברגע עושים- שיצאת, היא רק פורחת בבית עכשיו. אני שם לב, היא מדברת עם כולם, עם מאי, היא עושה צחוקים, פתאום זה היה, פתאום היא השתחררה. אבל זה תמיד למה? מה שקורה רגע, כשאתה עושים לך את הצמד, אני מניחה. בוא נשמע אותה רגע. כן. מה, סליחה. לגבי מה? לגבי המערכת יחסים, תני לנו פה את האמת. יהיה או לא יהיה? אני, לא יהיה. לא יהיה, בחוץ נכון? אין סיכוי. אין סיכוי פחדן. בבית, אני אני לא יודעת מסכים מה, איתך. לאן הם ילכו. אז למה אני למה מסכים זה? איתך. למה זה קורה? אגב, אני חושבת שעליה קצת דוקה על שאול, כן? אני גם חושבת. אני והוא- חותמת שעליה והוא- דוקה על שאול. והוא- אני גם. הוא לא סגור על זה. הוא כן ולא. כי הוא מפחד. נכון. יש זה מפחיד משהו אותו. שמונע ממנו להוציא את זה. יש משהו. שם משהו. משהו. יש. משהו. אני לא יודעת מה פיל הסיבות בחדר. שלו, כי הוא מורכב בפני עצמו, הוא דמות מאוד מורכבת. אין לו את באמת, הסבכת. באמת. יכול להיות שעליה, בגלל התהליך שהיא עברה, כי היא בעיניי אישה מאוד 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 איכותית, שהיא עדיין לא מרגישה שמגיע לה הכי טוב, כי בעיניי שאול לא ברמה שלה בכלל, לא, לא, כאילו אין ברמה סיכוי. האינטלקטואלית, את אומרת, והיא דלוקה עליו, היא יורדת זה מפתיע בסטנדרטים אותי. כאילו? היא לא כן. תיתן לזה הזדמנות בחוץ דקה. היא לא. בחוץ, כן. וואלה. דקה. למה? דקה. אבל בבית היא מורידה קצת כי עליי סטנדרטים.
מהשיחות אבל את שלי לא איתה... מכירה אותה מבחוץ. לא, אני לא מאמינה, אני אומרת מה שאני חושבת. לסטוץ אין מצב לדעתי. שלו. לא, אני לא מדברת על סטוץ, היא לא תצא איתו. לא, היא לא תצא. למה היא לא תצא איתו? למה? לא כי בפומבי. בשבילה הוא פדיחה, אני אגיד לך את האמת. באיזה בשבילה, קטע? הוא פדיחה יצאתי איתו בשבילה. כי הוא איפה? היא לא שם, אבל. היא לא שם, איפה- לא באה. את איפה מבינה? היה? דברים וואו, כאלה את אבל. אומרת, ואנשים אחרים לא אומרים. אז אחרי זה הם חושבים שאת שחקנית. את מבינה שככה זה... איפה רגע. הדעה שלך בסייב של ה-50,000 שקל? אני לא מאמינה בסייב, ואמרתי את זה 200 פעם, ולא הייתי לוחצת ולא מצטערת על זה שלא לחצתי. זה דווקא ולא טוב, זה מצטערת. דווקא, כן. לא מצטער זה עליי, אהבנו. אני יודעת מה דעתי על סייב, אני לא אעשה את זה, כי זאת חברה שלי. זה אהב. ומה את חושבת עליו שהוא עשה את זה? שזה שאול. מה זה שאול? הוא לא יצא, אבל הוא שאול. הציל את חברה שאול, שלה. שאול, חכם, יצאת חכם, החוצה, הלכת לחדר קודם שלה, עושה, התחלת ואז- לבכות, אמרו לך נכון, שהיא חזרה, חושב. טרחת מאושר, אז הוא עושה שמע, משהו לא, בסדר. לא, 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 לא. החזיר לה את חברה למה אני לא? אמרתי שכרגע אני מדברת, כי כן. זה שיחק לי לידיים שלי, שחברה שלי נשארה, אבל אם זה אבל- לא היה חבר שלי, הייתי מתפוצצת בדיוק כמוהם, אני אז אמרתי אני שואל, לשאול. מבחינתך נכון. הוא עשה טוב או לא? אני אמרה שלא. בשבילי כלורן, טוב לי שחברה שלי נשארה. בשביל הבית לא. ככלל, לא מאמינה בכפתור הזה. ברור. לא מאמינה בכפתור הזה. או אין סיכוי ב-50,000 שהייתי שהלכו. לוחצת. איזשהו משהו ברור. בתוכך קטן, איזה קול קטן, היה רוצה שילחצו בשבילך גם? מה זה? לא, אם אני לא מאמינה לזה, אפשר גם. איך אפשר ללחוץ לי? לא, מקלה, אם היה... אם היה אפשר, הייתה מי את רוצה אופציה, אם היה שילחץ אפשר. לך? היית רוצה שילחצו? היית מצפה ממי היית מצפה שילחצו? לא, לא, אף אחד לא לוחץ לי. אבל אם לא, אפשר... אבל נראה, הייתי... היית שמחה? מוזר שאת אומרת את זה. להישאר עוד? אני חייב רגע להגיד משהו. את אומרת, זה מוזר מה שאת אומרת. מה? כי לפני דקה אמרת, כל הבית היה חבר שלי. חברים כולם אוהבים, מתים הם לא עליי. היו לוחצים. ושואלים אותך עכשיו, אם לא אחד היה לוחצים. לוחץ לך, את אומרת, לא, אף אחד לא היה אבל לוחץ אני לא לי. הייתי לוחצת, לא, אני זה- לא מאמינים. לא, לא לא, הבנת, זה- את לא אשמה. אני שואל עכשיו, איך יכול להיות שאת אומרת שאף אחד לא היה לוחץ אם כולם חברים שלך? חכם, אף אחד לא מאמין בסייב. אף אחד. אוקיי. כי אין מה ללחוץ. אף אחד. אני מוזר. יכולה לשאול אותך מה את חושבת על ה... כאילו, עליי הרי הודחה ואז חזרה. נכון. את חושבת שהיא תמשיך, שהיא תגיע רחוק? כאילו, איך את... ביום שעליה חזרה, אמרתי לה שיש לה הזדמנות שנייה, והגיע הזמן שתפתח את הפה שלה. איך היא לא הייתה ותצעק את עצמה. מודחת אבל, במקומך? איך? אין לי מושג. כי יש כבר לזה כל הדיר? מיני- אני אגיד לך כל מיני איך. כי שיקולים בפרק כאלה. האחרון הרימו לה עליי המלא. מי הרים לעליי? מה היה? עוד פעם יראו אותה... העריכה של הפרק. עוד פעם יראו אותה באותה שתיים. אולי העריכה הקהל של לא. הפרק הראתה אותה מול מאי, ומאי יצאה ילדותית וקטנונית. אולי הקהל ממש לא. מסתקרן. מאמינה. עליי יצאה מה, מבאסת. היום זה כאילו הספורט שלך לא להסכים איתי? לא הבנתי. כל דבר שאני אומרת, באמת, לי, באמת, רגע, לא. לא דעתי. אולי הקהל מסתקרן לראות אם יהיה באמת זוגיות פה עם שאול, או לא יהיה זוג, אז יהיה אבל משהו, הראו את זה הרבה סקרן יותר. לדעת, אז משאירים אותה, אני לא הפרק היה יודע. ערוך ככה, שהראו הרבה מאוד. גם את ההתהוות של הזוגיות עם שאול, וגם את כמה באמת. עליה היא בסדר לעומת מאי. לורן, החברה שלך מאוד זכוכה. מה זה? מאוד זכוכה. גם את זה מאוד אמרתי לה. זכוכה. אני אמרתי לה היא את זה. מאוד זכוכה. אני אמרתי לה בפנים. היא מאוד, שיש יש דברים לה שהיא לא יכולה לדבר איתם משהו- בצורה כזאת, שזה לא עובר, שזה לא נעים. היא קצת הרבה מתנשאת. כן, אבל באמת זאת היא. היא לא מה זה משחקת זאת היא? אותה, זאת היא, היא ככה, ולא- היא בסדר, מדברת, אבל בסדר, היא לא גם אני גם את, מתכוונת. מה אני אני אעשה? שאמרתי לה את זה, היא בכתה. עכשיו, היה סיטואציה אבל עם זאת האמת. אנה, שהיא דווקא שם איזה משפט, כאילו, יש לי הסבירה עוד שאלה לה, חשובה. ביטלה את מה שהיא אמרה, והיא הסבירה לה את זה בשפה גבוהה. דפקתי לה מבט, אנה לא שמה לב בכלל לסיטואציה, אני שמתי לב. מה עם אנה באמת? מה עם ואז אנה? זהו, זהו, מה אוקיי. הסיפור של אנה? למה לא... אנה וארז איסקוב הולכת היא להתחיל עושה שם משהו. מסאז'ים לאיסקוב כרגע. התחיל כבר? תקשיבו מה היה. אבל יהיה. אתה רוצה לשמוע? לא רק רגע, תנו לה לדבר אבל, תנו לה לדבר. כן. אז תקשיבו מה היה. לא, יאללה. אנה, היה את הקטע עם גלעד, אוקיי? שנדלקה עליו, הטעם שלה, בלה בלה בלה. גלעד. גלעד. כן. אחר כך אני באתי אליה, אמרתי לה, תקשיבי, אני חייבת לשאול, אחרי שגלעד הודח, שאלתי אותה, תגידי, איך אמרת שאת דלוקה על גלעד, אם יש לך את צ'וצ'ו בחוץ? עכשיו, אני לא ידעתי, שהיא סיפרה לי על גלעד, לא ידעתי שיש צ'וצ'ו בכלל. אחר כך הסבירו לי שיש צ'וצ'ו. צ'וצ'ו? הבן זוג שלה בחוץ. מסתבר. ואז היא אמרה לי, לא, תקשיבי, כשנכנסתי, אמרנו שאנחנו לא ביחד ונצא, נראה. אמרתי לה, את נכנסת כרווקה? אמרה לי, כן. אמרתי, טוב. זה היה ממש אחרי שגלעד יצא. לפני שבועיים, אנחנו חושבות, ראיתי אותה בוכה כרגיל, באתי, כי היא רבה עם מאי וזה, באתי, אמרתי לה, אנה, מה קורה עכשיו? חשבתי שתגיד לי בסדר ואני אמשיך, אז היא המשיכה לבכות, אמרתי, טוב, לא נעים, אני יושב איתה וזה. ואז דיברנו על כל העניין הזה של צ'וצ'ו, והיא אומרת לי, למה הוא לא בא לצעוק לי, למה זה, אמרתי לה, אבל אמרת שנפרדתם, תדברו שתצאו, אז משהו, אבל כן, בכל אבל זאת- אני מתגעגעת אליו, יום אחרי הוא בא לצעוק, מה הוא צועק? אני אוהב אותך, אנה, סופיה, קלמן, אני אוהב אותך, מבסוטים, כפיים בחצר, יופי. פתאום המשימה של המכוניות, המשימה של המכוניות, היה לה את הכתב הזה. נכון. מאותו רגע, מסכן צ'וצ'ו, נגמר עליו. זה קרה ביום היא האחרון? הלכה בבית, יום שבת, לפני שאני עפתי. היא יושבת בבית, והיא אומרת, הוא רכב לי על הגב, הוא אומר שאנחנו זוג. אמרתי לה, אנה, הוא צעק לך לפני שבועיים שהוא אוהב אותך ושמחנו ובכית, כאילו, מה רכב לך על הגב? את שמחת שהוא בא לצעוק? משהו הוא רכב מאוד לה על הגב, מוזר לי מאוד משהו בקטע הזה. הזיה, מאוד משהו זהיר, הזיה. מאוד מוזר לי. לא, הוא רכב לי על הגב, הוא רכב לי על הגב, והיא התחילה אם דיברת מהמסיבה בקטע של להתקרב המשימה, ואז ראיתי אותך, רגע, באוטוין, וכן לתפוס שיער אני רואה- ונגיעות. אני רואה אותך פקחית. ועכשיו עם ארז איסקוב, שוטרת. מתחיל. שוטרת. גיליתי אותך, מה גיליתי אותך? נראה לי הולך להיות שם משהו.
זה, וואו, הם... אני רואה אותך כן. שוטרת, עומדת שם, נותנת דוחות למי שלא מתנהג יפה, ואז מאי בעליי עומדות, ויש את הסיפור שהיא לא מאמינה לה, או כן מאמינה לה, על השקר שהיא דוגמנית. מה זה משנה אם היא מדגמנת עכשיו? זה משנה. למה? כי זה מה זה משקרת, משנה? זה משנה. לא, אני רוצה לענות לך, למה אני רוצה לעמוד, לענות לך. ואני רואה את ההתנסות שעומדת, כאילו תפסנו אותך על חם, מה הבעיה? לי זה משנה. למה? אני רוצה לדעת. ישראל זה משנה לך אם היא דגמה לחברה כזאת או חברה זה כזאת? לא מתחיל שם, וזה לא ילדה נגמר. בת מה 19, הבעיה? ילדה בת 19 שנכנסת לסיטואציה מאוד מאוד מלחיצה. היא מבחינתה דרכה עכשיו מילה. נמצאת מה, אני באיזשהו הפסיכולוג לא, שלה? לא, לא. באיזשהו שלא ראיון. תשקר. מה קרה? שתתמודד. מה? אז היא מגזימה טיפה. אז אני אסביר לכם איך זה התחיל ואיך זה נגמר, ככה בקצרה. מאי לא משתפת על החיים שלה, מספרת ככה, זורקת ככה גיצים, אוקיי? סקים, סטטי, טטטה. עכשיו, אני, גם אם היא הייתה אומרת לי שהיא דוגמנית של ויקטוריה סיקרט, וואלה, הייתי, מה זה מחייכת ומבסוטית, כי אני לא מבינה, אין לי קשר לעולם הזה, זה לא אני, מי אני שאני אדבר על זה? עליי ושאולי יושבים ואומרים, אבל אין דבר כזה, אין, בלה בלה בלה, לא משנה. אחר כך היה את הקטע עם הספר תהילים, אחר כך היה את הקטע עם אבא שלה וכן, אז כל זה, מה היה עם הספר? לא מה היה עם הסתדרו. הספר תהילים? מה שאת באה להגיד היא שמאי שקרנית? פתולוגית? זה מה שאת באה להגיד? יש שם הרבה דברים שלא מסתדרים. תגידי את האמת. אני לא יודעת מה האמת בתכלס. אז מה לא שאת- לקבוע. מה שאת- המכלול שקרנית של מאי, החיים, היא שקרנית שקרנית? של החיים, טוב, גם שקרנית. מיצינו את כל נושא השקרים. לא, סליחה, מה היה עם הספר תהילים? זה לשון הרע. מה לשון הרע? זה עובדות, איזה לשון זה הרע? הרכילאית שזה לא לא יכולה אבא לעמוד שלה בזה. אבא שלה אני כתב, מתה אבל אני אומרת לדעת. שארבע שנים לא בקשר איתו, והוא רשם לה, תחזרי בשלום, את לא לבד, תדעי תמיד שאני... אז אנחנו שואלים אותה, מאיפה תחזרי? לא יודעת. אוקיי. אחר כך היא סיפרה לנו ש4 שנים היא לא בקשר. חן פגש את אבא שלה. חן והיא יצאו לפני שנה. איך חן פגש את אבא שלך אם את לא מדברת עם אבא שלך? ואם אני לא בקשר עם אבא שלי, למה שאני אכיר אותה בן זוג שלי? כאילו, הרבה דברים לא הסתדרו, ועליי היא ידעה את הכל, גם אני ידעתי, אבל אותי זה לא עניין, למה שאני אפתח את זה? תשקרי, לא תשקרי, זה שלך, מה אכפת לי מה את שקרת? ואז עליי, זה הציק לה, ואז היא התחילה... למה זה לעשות את הציק לה? מקנאה אולי? לא, כי... אז מה למה? היה- כי היא נפגעה בן אדם ממשהו, שלא אמרה מציק שהיא לו משהו, צריכה אז הוא לדבר. מקנאה, אני לא מבין למה אבל זה כל למה? כך זה גם מציק לה. עכשיו יש לי כי זה שאלה הציק אליך. לה, לא- אם עכשיו תשב למה ליד זה מישהו, מציק לה? והוא זאת יספר לך סיפורים השאלה. על ישראל, הוא יגיד לך וואלה, אם עכשיו תשב ליד מישהו שאתה לא מכיר, אוקיי? כן. והוא רק חרטט על ישראל, חבר שלך, ויגיד, זה לא יציק לך לא תתערב, ותגיד לו, וואלה, זה לא ככה. הוא לא הולך לך על חברה שלה. הוא לא הולך לך על משקר, חברה. אבל. לא לכלך, משקר, כאילו, טוב, אתה יודע יאללה, שמישהו משקר, אנחנו מה חייבים- הבעיה? אנחנו חייבים להתקדם, אנחנו לא בחצר של הבית של האח הגדול. טוב, אז קדימה. לורן הודחה. עכשיו אנחנו אבל רוצים... השיחה הזאת, מה זה לא נגמרה? אז תמשיכו את זה בפינת עישון למעלה. עכשיו אנחנו רוצים לדעת ככה, מי כן. לדעתך חמישיית הגמר, אנחנו נסדר את הגמר, החמישייה וואו. פה מחדש, ומי הזוכה הראוי, ומי לדעתך ראוי בפני הקהל, ומי לדעתך ראוי בפני הבית, לזכות. אוקיי. אוקיי? הבנת? כי זה דינמיקות כן, כן, שונות, הבנתי. אתם לא אפשר במודעות. להתחיל מהגמר? מי או המודח מאיפה? הבא? וואו. נראה לי אנה. את חושבת? למרות שיוסי היה ממש לא, מולך? יוסי לא יצא לדעתי. למה? מה הקטע הזה שהוא לא יצא שרי? לי. עזבו את יוסי רגע. אנה, בואו נקצר. כן. אנה, שאול, נתנאל. אז רגע, זה ההימור של גם לורן. דרור יכול מאוד להיות. אני חושבת יוסי. לא, איך תחליטי? אחד, אינטואיציה. רק אחד, אינטואיציה, אחד, כן, אחד? כן. זה כמו שאני אמרתי לורן פעם קודמת, הייתי לורן. צריכה לבחור אחד, בחרתי אותך. מה את חושבת, ניצן? אנה. אנה. למרות שבאמת אי אפשר לדעת, אני לא מבינה את ה... אפשר לדעת, אפשר לא לדעת. משנה, אינסטינקט, אינטואיציה. כן. בבית הזה אתה חייב אינטואיציה. טיל. לא יודע, אני עדיין, נראה לי שדרור, לא יודע. דרור? כן, כי אמרת שלי, דרור אני פעם הייתי בטוחה קודמת? שדרור יעוף. נראה לי. בהלכה שלך היינו. הייתי בטוחה למרות שדרור שעכשיו הוא יעוף, בתקופה בהנחה טובה. אז תחליט. לא, אבל דרור בתקופה עדיין, טובה, הוא- זה לא קשור. הוא מפחד. הפקה, אנחנו רוצים לוח דיגיטלי, בבקשה. אין תקציב, בקושי לויטמינצ'יק יש. אהבתי. קרין, יוסי. יוסי. חבל על ההימור. למה? מה את אומרת? עד כדי כך. למה את אומרת את זה אבל? לא, עזבו. יאללה. לא, אז אנחנו נגיד את זה, גם מה שאמרנו מההתחלה, שהקהל של עינב. ביג שוט בבית, מישהו אבל מתעסק עוד מעט, איתה? הקהל של יודע עינב, את זה שבגללו זה לא עף? הקהל של בחוץ. לא, אני חושב פשוט שהם עדיין שבויים בידיעה הזאת. הוא אגב בטוח שבגללו עפת. ברור לי. זה היה של בן הוא אמר לי אדם. את זה כל כך הרבה פעמים לפני. אני אגיד לך זה ברור למה, אני לי. אגיד לך למה אני אף פעם לא מאמין, אני אגיד לך למה אני לא מאמין לעניין הזה עם יוסי, שכאילו עינם וזה, אני לא מאמין אני גם לדבר, לא מאמין. אני אגיד לך למה, בגלל שאני יודע כמה כוח יש לך עכשיו, בפריים טיים, שאתה נמצא כל פרק בתור מתמודד באח הגדול, ועוד עונה עם כל כך הרבה צפיות, שהכוח הזה הוא הרבה יותר חזק מכל שהוא אז איך יגזו אתה אחרת מסביר שגם את זה? אתכם. בקושי ברור. רואים אותו, בקושי שומעים אותו, בקושי מה... אז אני- ששומעים אותו מה- מדבר שטויות. כן, מה יש לקהל להשאיר אותו? אז אני חושב, אני אגיד לכם מה אני חושב, הפסיכולוגיה של הקהל. אני לא מפחד מעינב. שיותר, הרי מה קורה? אם הוא לא מפריע לי, הוא בבית, לפעמים הוא זורק את השטויות שלו, זה אני לא מתייחס אליו, אני מתייחס כאילו זה דוד שלי בחצר עכשיו, מדבר עם עצמו, אוקיי? ככה אני מסתכל על זה במסך. צודק.
ויש לי עכשיו את לורן שעצבנה אותי, מפעילה בי אמוציות וזה, ובא לי להוציא אותה. אני אלך על לורן. יותר קל לשנוא מלאור. מה אכפת לי מלאור? בבית הזה. בדיוק, יותר קל לשנוא הבית הזה מלאור. יותר שונאת. יש לי מין מצד תחושה, שני, אני אגיד פה ההצבעה משהו, אני אזרוק היא פצצה. אבל אני ההצבעה היא אזרוק פצצה. בעד, לא נגד. נכון, כל הזמן אבל אומרת את זה. יש לי מין תחושה שעינב מתה כבר שיחזור הביתה. אני חותמת אני אומר לכם את זה. שהחלום שלה... יש לי תחושה שעינב בובליל מתה שאבא בטוחה. שלה יחזור כבר הביתה. אני בטוחה. מין תחושה כזאת, לא יודע מה למה. איתך? אז יש לנו ככה, לורן וניצן מפדח אלנה, טיל החליט שדרור הולך, מפעילה חמה. קרין חושבת שיוסי מקווה הולך. גם, חושבת ומקווה. יפה. תסלח לי, עינב. אני לא אמרתי, אני חושב משהו שלא אחר תעלי כזה. אני במדרגות, חושב על חן. אני לא אעלה... אני חושב שחן לגג. ילך. כן? כן. הוא היה ההימור הראשון שלי, חן. יפה. וואו. זוכה או זוכה? אני או הקהל? הקהל, מה בעיני הקהל? הקהל יובל. הקהל אוהב את יובל. באמת? אוקיי. כן. אחלה בחור. המנצח. אפרופו, המנצח אחלה שלי זה בחור. מאוד. האמת שאני גם המנצח שלך זה מחבבת את מוגרבי. יובל כן. מאוד. מכולם כן. מאוד מחבבת את יובל, והוא גם לא דמות, הוא גם מורכב. חד משמעית, אני אוהבת. אוהבת את המורכבות. שאל אותי מי זה גם... כן, אני שואל את כולם. מי המנצח? בכבוד. אני או הקהל? הקהל. הקהל. רק הקהל מעניין עכשיו, רק את אורן שאלתי. הקהל, יש לי איזה חשש, לא מי באמת הקהל? חשש, כי אני מי מפרגנת הקהל? לו, אבל מי הקהל הקהל יבחר ייתן לו את בעיניי את הכסף? מוגרבי או שלקה. מוגרבי או שלקה. כן. וואלה, כן. רוצה להחליט על אבל אחד אני- מהם? רגע, אבל תשאל אותי אני. אני חושבת יותר יובל. אוקיי. היוגב תפס. כנראה. טיל. תעשה לי יוגב! שלקה? וואלה, יש לנו פעמיים שלקה. שלקה ותעשה גם לב ענקי. תודה. מי עוד חושב שלקה? מצחיקה את קהל, אנחנו פשוט מדברים. משהו לא שלך, מטורף. לא שלך, של הקהל. תקשיב, גם קהל וגם חכה, עוד לא נגמרה העונה, לא הסתיימה, היא צריכה להיות בכל תוכנית אפשרית, הלאה, מי? הדבר הזה. קרין, יש לך זוכה? לדעתי הקהל יבחר את שלקה. שלקה. כן, או מוגרבי, אוקיי. או... טוב, אני אפסיק. אני אומר ראש בראש, מאי ושלקה בסוף. ראש מאי? בראש, כן. וואו, לא דיברנו על תרצה בכלל. לורן יקרה שלנו, דיברנו לפני על שאנחנו תרצה. יוצאים בהקשר של לפרסומות, הקהל אני ולא רוצה בחירה להעניק שלו. לך מריאליטי צ'ק את המגנט שלך. הבנתי אולי שיש לנו הכבוד. איזה היכרות מוקדמת או משהו? כן, אבל... שמה? שהייתי מה זה חמודה, כי אני גם מאוד אוהבת אותך. גילוי נאות. אתה חנית על מדרכה, באמצע החיים, ב3 בלילה. התקשרתי להעיר אותך, לא קמת. לא מה, הבנתי, מה, אתם לא הבנתי, מכירים? יש הייתי פה משהו? שוטרת, הייתי היית שוטרת. באמת היית שוטרת? כן. אין, אני ומשטרה זה בעיה. לא, למה? היה סתם. סבבה. נו. ואני אגיד לך אחר כך איפה היית, אני לא רוצה להביך אותך פה. אוקיי. ואז ירדת בסוף, אבל בדיוק דקה לפני שבאנו לתת לך דוח של החיים, אבל כמה קריאות, אף אחד לא יכול לעבור. אף אחד לא יכול לעבור ממדרכה. אני זה חייב- דיבה, איפה מה זה היה? זה אבל איזה אזור? דיבה? הכל היה בסדר. אזור תל אביב? תל אביב? כן, בתל אביב. הוא חונה, הוא לא מעניין אותו. בתל אביב זה היה. אבל אכפת לו. בסדר. אוקיי. היית מאוד נחמד, למרות שרק קמת. אז תודה שלא נתתי דוח. תודה שאתה- ויש לך בעל מאוד נחמד, דרך אגב. אין בעל לי שלך בעל. מאוד נחמד, ראינו אותו אתמול בטלוויזיה. רגע, עכשיו זה השלב של המחמאות, כי אני רוצה כן, להגיד כן, טוב, אני אחרי- רוצה להגיד אחרי לך ש- אבל שאת מאוד יפה הרבה יותר במציאות. תודה רבה. תודה. זה נכון, אגב. ובאמת, מה, לא דיברנו על תרצה? איך לא דיברנו על תרצה? זהו, כי היא נבלעת. חייתי. היא נבלעת. תרצה קצת... חייתי. ההתאהבות המוגזמת הזאת בערב, ושאל על אותי זה רציתי לדבר. איזה שיחות היו לנו ומה היא סיפרה לי עליה. וגם על איסקוב אני דיברתי איתה. ויום אחרי השיחה שלי, זה באמת באו לצעוק לה. תרחקי מאיסקוב, זה דברים שלא ראו. את חושבת שהיא עושה... אין זמן שהיא להראות את ככה כל זה מתאהבת בו? בפרק. את דיברת איתה על עיסק? אתם חייבים להבין את זה, שאין בכתה זמן לי. להראות אני היחידה שהיא כל- פתחה איתה משהו כל בבית. דבר בפרק. פורחים סיפור שהעונה מספרת, על פי הנרטיב העיקרי איזה של כולם. מסוכן זה ללכת לאח הגדול, זה כאילו אין לכם שום שליטה אין על שום מה יוצא שליטה. מכם. אבל אורן, הוא עושה להם סביבון סוף סוף שם, זה לא להאמין, הבחור הזה. לא, אין לתאר אותו. הוא עושה להם, גם אבל לתרצה, גם אני לא למאי. חושבת שהוא אשם. איפה אתם כנשים? אני לא אומר שהוא אשם. איפה אתם כנשים? הוא, אני מדבר מה זה? כן, איך אני לא אמרתי שהוא אשם. הוא איך אתם מגיעות סביבון. לסיטואציה הזאת? כי הכל מסכים גלוי איתך. לעין. שיכניסו הוא אותי. יושב סוף, סוף, ככה. כן, עכשיו סביבון. תורו. טיל. היינו מטורף. מסתובבים, היינו אומרים, טוב, מי עכשיו הבאה בתור שנדע מי עוזרת לי בכלים? וואו. שיכניסו אותי כניסה שנייה, אני אעשה סדר. נו, זה לא... משהו שאת רוצה להגיד לנו כניסה לפני שנייה, רגע, שאנחנו... לא? לפני שהיא הולכת, והיה לנו כיף איתך, אני חייב להגיד. תודה, גם לי. הדיון הזה הוא לא נגדך, הוא איתך, אנחנו ברור רוצים לי, להבין, ברור לי, רוצים ברור. ללבן, רוצים הכל, אנחנו שואלים שאלות גם שהקהל רוצה לשאול אותך, אוקיי? ברור. משהו שבא לך להגיד לנו, למישהו, היה לי לקהל, כיף, משהו? תודה רבה. היה לך כיף, תודה, חוויה טובה. ואני מקווה שיכירו אותי עם עוד צדדים, לא? יאללה. להגיע, שאלה אנשים אחרונה, אינטליגנטים הבינו עם איזה מיד. חבר את הולכת להמשיך את הקשר, חוץ מעליה, מחוץ לבית האח הגדול? אין לי מושג, כי יש לי מספיק חברים, ויש לי בעל ויש לי משפחה. יפה זה הכל, מאוד, בוא תשובה נעשה טובה. את זה. בסדר, אנחנו גמור. חייבים לצאת סיימנו. לפרסומות, פאנל יקר שלנו, תודה רבה ללורן, אהבנו מאוד, נהנינו, רבה. עשית עונה טובה. רבה.
בהצלחה בהמשך הדרך במה שתעשי. פעם הבאה תבוא עם אוהבים. אוכל שניתם. פרסומות קצרות וחוזרים. חזרנו, ולורן המהממת הלכה, ואנחנו נמשיך עם התוכניות הבאות שיש על המסך, לא רק האח הגדול משודר כרגע. אני הייתי מאוד רוצה לדבר על המטבח המנצח, וואי, גאונה. במיוחד על הדמויות הכי חזקות שם, שזה עוד... קודם כל, רותי ברודו. היא, וואי, אני וואו. מאוהבת באישה הזאת. אני וכמובן גם מאוהבת דנה בה. והסוכן הפה הוא אמר גדול לך שלה. שיש לה וייב של לסבית. איזה מי האיש סוכן הזה? מטורף. תבין לי, כל אחד צריך סוכן כזה בחיים שלו. בכל אבל זה דבר. הסוכן היחידי שיודע שמצליח להחזיק הוא אותה. משוגע שאומר לגמרי. לה משהו והיא באמת מקשיבה לו, אני לא יודע אם מישהו, אבל סוכן אחר יכול להחזיק אותה. איזה איש טוב עמוק הוא. שי הזה. ומצחיק, שי הוא גם- אינטליגנטי מאוד. והוא אוהב אותה, הוא אוהב אותה מת עליה. באמת. הוא וגם היא חבר אוהבת טוב אותו, אם שלה. לא הייתה שומעת. אבל לו. זה בן אדם שאם הוא לא אוהב אותך, בטח. אתה בבעיה. שי? מסכים, מסכים איתך. אני שמעתי אני איזה לא יודעת שמועה שהוא דיבר, כתב משהו על אליה. כן, אני אגיד לך מה. שהיא הייתה, שעליה הבת שלו התעמרה הייתה בבת באיזשהו שלו? מקום, ולא יודע, הייתה מלצרית, והיא חזרה הביתה, בכתה, איך עוד ואמרה פעם לו אנחנו וזה, חוזרים ואז אבל פתאום לאח הגדול, אני לא ראתה אותה מבין. באח הגדול, ואמרה לו, אבא, זאת הבחורה שהתנכסה אליי לא יפה, משהו כזה. איך אנחנו רגע, חוזרים, רגע, לכאורה, אנחנו לא יודעים אם זה היה נכון או לא. לכאורה. נכון. יפה. אז בואו נתחיל עם רותי ברודו, שהיא אישה אין, מהממת, היא אישה וכל מושלמת. השאלה... אין מי שלא מעריץ אותה, נראה לי, לא מכירה. נכון. הטיפה חסרת טקט הזאת של שי, שהיא משדרת... אם זה הולך כמו ברווז. כן. זה ברמז. זה היה מצחיק נורא. ואיך היא ענתה יפה, ואיך היא ענתה קר ולעניין. מה היא ענתה? וכאילו, את החלק אמרה, אני הזה יודעת ראיתי." שכולם חושבים ככה. זה לא מזיז לה. איזה אישה. אישה עוצמתית אני מאוד, אנחנו אוהבים מעריצה אותך, שלה. רותי, אם את רואה אותנו בכלל. רוח. ואני מעריצה שלה, עסוקה פשוט, היא באולפנים כל כי היום. פשוט היא האדם הכי אותנטי שהיה אי פעם על המסך הזה. אבל אותנטי אבל טוב גם. גם באיזה רגיע- אפס מאמץ, משהו רגועה כזאת, לא משנה מה. באמת זה- וטוב. אחת בן אדם כזאת ערכי. למשל, הייתי רוצה אותה במלחמה לידי. נכון. את יודעת מה? כי הכל בסדר, לאט לאט, במחשבה, הכל ברוגע, הכל בזה. כי אחת כזאת הייתי רוצה רותי לידי. ברודו, אגב, היא לא נראה לי בעד המלחמה הזו. והיא הייתה לא, לא מאוד- בעד, לא, לא, זה היא לא מאוד בעד, לא אין כזה דבר לא בעד. מערכתית, ולא נראה לי לא, שהייתה לא הבנת אותי, רוצה. אמרתי, אם הייתי רוצה כן, מישהו בזמן במלחמה מלחמה, אחת כלשהי, כזאת כן. שתהיה אתה יודע לידי, מה שתרגיע היה אותי קורה? זאת. הייתה לידך והייתם מתווכחים, יכול להיות. איתך בטוח. היא הייתה כמה איתך, הולכת. אם אני איתך בממ"ד, אני פותח את החלון. אתה? פותח את החלון. אתה בממ"ד, אתה יוצא מעורב. אני מדמיין את טילטיל ורותי ברודו בטנק, והיא אומרת לו ימינה, אומר לה שמאלה, ימינה, שמאלה. תדרוס אותו. והיא לא? מחליטה בסוף. היא מחליטה, מחליטה, אין לי בעיה. אישה תמיד מנצחת. כי אתה יודע, זה עניין של... בוא נדבר כל קצת, עומק. מבחינתי זה הדמויות המשניות בתוכנית הזאת. משה פרץ ואשתו, הם מאוד... מה זה הזוגיות הזאת? הם יפים לי מדי, נעימים מדי, ממש שקטים באמת. מדי, זה לא אבל אמיתי. משה מקסים אתה עושה בעיניי. כאילו זה רע לך, נהנים לי מדי. זה לא מרגיש, לא אמיתי. כיף. אבל זה מרגיש אמיתי, כן. למה, מה, מאוד זוג? אהבתי מה שהוא אמר על הם לא איך יוצאים שהוא דיבר מהדמות. על אגם בוך. הם לא יוצאים מהדמות. הם לא יוצאים אולי מהדמות. זה הם, מה זה לא יוצאים הוא מהדמות? נורא איש חמוד, נראה לי. הוא כן, היא פחות עוברת לך. אבל היא גם לא רוצה, היא גם לא טוענת שהיא חמודה, היא אומרת, אני לא קצת פראיירית. כלבה. היא אומרת על עצמה שהיא קצת יודעת להיות כלבה. לא יודע, מרגיש לי מדי מעושה. לפעמים משהו אתה יודע, בבושם טוב יש גם ריח מסריח. מה אתה אולי רוצה אתה לא עכשיו? מאמין אין שם. בטוב אבל- ומוחלט. אני לא מאמין בטוב המוחלט, נכון? כי אבל יצר מה אתה אדם הוא רע מנעוריו. רוצה? שזוג נשוי יבוא עכשיו לתוכנית טלוויזיה, יוציאו את כל החרא מול הטלוויזיה? בשביל זה באת לתוכנית אני אבוא טלוויזיה. לאשתי, אתה תראה, אני מקבל מכות מאשתי, אתה מבין? אז עכשיו אני אבוא, אני אשחק אותה, הכל בסדר. אז לא, מה? אתה תצטרך גם, אתה יודע, להיות מי שאתה בסוף. כן, אבל תוכנית זה אחרת, ריאליטי. זה זוג נשוי, אתה יודע איך זה. אז מה? שי, לא שי, דנה ואילון. דנה ואילון. אוי, אני גם מאוד אוהבת את דנה אני מעריך את אבא שלה אני גם, מאוד. את בוא'נה, יודעת? היא יפה ברמות. כן, כן. והיא גם מאוד אני לא מעריך אותה, אני אותנטית. מעריך את אבא שלה. הפרק האחרון שהם בישלו, היא הייתה כזאת, תעשה לי, תעזור לי, תזה, אוי, זה מתפרק לי, זה כאילו לא עומדת זה בלחצים, היה לא כלום. מקסים בעיניי, אני לא יודע אם היא רוצה, הקשר אם רצתה ביניהם. לעשות טלוויזיה או שהיא באמת כזאת, יצא ממנה פינוקי יותר מדי. כן, נראה לי שהיא האבא, גבר, באמת, כמו שהיא אמרה עליו, הוא כל כולו נולד בשביל להיות אבא. אני מחזיק מהבן אדם, כי הוא נראה לי בן ולכן אדם היא שבנה את פינוקי. עצמו. הוא בנה את ולכן היא עצמו. פינוקי. ולכן היא פינוקי. נכון, זה לא כן, סתם. היא פינוקי, בוא עושה קצת עשה טלוויזיה, בשבילה זה הכל, בסדר. אני גם רוצה אומרת. להגיד שלא סתם היא כל כך מצליחה, הוא נסח בה. כל ביטחון, השנים האלה כל כך הרבה אימים, ביטחון כן, נכון. ואהבה. נכון, וזאת הדרך. והיא יצאה, וזה, כן, אבל זה זאת וואו, הדרך. מה? זאת הדרך. זה היה מעורר. היא נראה לי לא יודעת קנאה, להכין כאילו. חביתה, כי הוא עשה שם הכל, והיא באה בביטחון צי לתוכנית פאקינג תוכנית בישול. היא באה לא, מה, היא לטלוויזיה. בישלה? באה מה ל- פתאום הוא עושה היא שם באה הכל? לטלוויזיה. היא לא עושה רק עשתה את כלום. הבצקים, היא לא את עשתה כלום. הקרקר, היא לא אני עשתה. רואה את התוכנית. היא אמרה על עצמה, אני היועצת, הוא הביצועיסט. מה פתאום? אבל רק מי שבא ככה על בביטחון דנה יכולה ואבא שלה. להצליח לעשות חתונות, הרבה דברים של- וגלגלה, וסלט. מה קרה? כן. קיצר, אני אוהבת אותה מאוד, את דנה אבל כן, הם סלמון. זוג מעניין. והכי הכי מקריא. אוהבת את דנה אינטרנשיונל. דנה אינטרנשיונל, המלכה, האם. איזה דמות. ולמה באמת אנחנו כל כך אוהבים אותה, את האישה הזאת? כי גם כי יש היא מלא אישה שאומרים של- את האמת. היא אישה של אמת, אבל זה אמת. ניסיתי לחשוב על זה אתמול, את יודעת? כי זאת שאלה. כי זה גם לא, זה לא אמת כמו כל האמת לא דרורה. בפרצוף, כן.
זו אמת שהיא מאוד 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 לא פופולרית, הרבה פעמים. היא דמות לא, כאילו... וגם יש בה איזה חוסר מודעות כזה. היא אפילו לא מנסה לעורר פרובוקציה עם האמת שלה, היא פשוט... חושבת? זה לא נכון. לדעתי כן. זה לא נכון, לדעתי לא מסכים אופי איתך. יש שם איזה חוסר מודעות כזה, גם רואים לא משהו נכון. בהבעה שלה, כאילו, נכון? יש איזה אז מרחק בין ההבעה למה שהיא אומרת. ההבעה וזה, שהופך אני את יודעת. זה מעניין. ההבעה לא תלויה ראינו אותה בדבר. לפני כמה זמן, חברים. את יודעת שכל השירים כאילו משותקים. חבר'ה, גם. אני לא יודע אם אתם רואים, אבל ראינו אותה לפני כמה זמן, עידן אינטרנשיונל, ושאלו אותה את השאלה הבאה. כל הסצנות שעשית בכל השנים, וכל מה שהיה, כל אמרה הפרשיות דמות, נכון? וזה, זה אמרה, דמות. חלק היה חרטא בשביל להתפרסם. אבל נראה לי היא אמרה את זה, לא אני אמרתי את זה. אני מרגישה שהיא לא שם כבר, שהיא כבר... גם כאילו, בפרק אני לא יודע האחרון היא מה לא, אמרה, זה מה שהיא גם אמרה. בפרק האחרון, היה לה איזה וידוי ממש מרגש, היא אמרה, כל הדבר הזה זה דמות, ויש את דנה הדמות ויש את דנה בבית. שרק וזה מעט דברים מכירים. אחרים. נכון, בדיוק, זה מה שהיא אמרה. אבל יכול להיות שהיא כן באמת חושבת את מה שהיא אומרת, פשוט היא מקשטת את זה מאוד, ובוחרת את העיתויים הכי בעייתיים. ומוסיפה לזה אנשים- המון רגש. אנשים סוגדים לה. פשוט סוגדים לה. יש פה משהו מהמם, כאילו. זה כן. משהו אי אפשר קודם להסביר כל את יש זה, בה משהו במיוחד אמיץ בקהילה. מאוד. לא, תקשיבי, סמל, בשבילם אפשר לא, להסביר את זה. בסדר גמור, מה שהיא עשתה בשבילה, היא סמל, פשוט סמל. אתה רואה שהיא עולה לבמה, מצד הבמה הענקית שם, אין לה לאן, אבל. היא נכנסת, היא עולה לבמה, הם ככה. נכון, זה אבל אתה כאילו יודע גם משהו- למה, אין עוד מישהי כמוה. ולא בסדר הייתה, גמור. עד היום. תראו, אנחנו לא מדברים גם על הזוג הדתייה והאחות, ועל דיברנו נדב על אבוקסיס וזה, אבוקסיס נכון? הבלתי הזה. נועה ירון, אתה מכיר אותה? בסדר, אבל אנחנו בטח. דיברנו על הדמויות הדומיננטיות, שאנחנו אוהבים שעושים לנו את העונה. בסוף זה זוגות שמכינים אוכל, ואיכשהו הצליחו להקפיץ את זה למצב שהוא זו תוכנית מדהימה. יותר מעניין, תוכנית מדהימה, נכון? אתה מכיר את נועה ירון בתקופה החילונית שלה? או שהיית לא, קטן אני מדי? מכיר, היה לה תוכנית ביום שישי, עם זוכר אותה? ענת ארליך עם מרב מיכאלי, ומרב לא? מיכאלי, בוודאי. כן. ונחזור גם לרוקדים עם כוכבים קצת. יאללה, קרין, רוקדים. תני לנו, אתה קודם כל, המקצועי אתמול המומחה לא שלנו. הייתה הדחה, ועומר לא הגיע, כי היא אבל נפצעה. דלומי, וואי, אבל דלומי זה וואו. אבל דלומי, וואו. איזה היא אחת בחורה. הוואוים. אגב, גם שחר תבוך, מדהימה. וואו. כן, בסדר, זה סגנון אחר אבל. בוא, הוא יודע לעשות הכל, הילד הזה. הכל. לשיר, לרקוד, לשחק, הוא שחקן טוב מולטי מאוד. טאלנט, מולטי טאלנט. ממש. מוגזם אפילו כמה שהוא בסדר וטוב. הוא מצוין. גם כאילו חבר של ניצולות שואה, אי אפשר להגיד עליו כלום רע, כלום. ראית את הזה? שהם לא. הביאו... ראיתי הוא שהם כן. רקדו עם מישהו. הוא הביא אישה בת 90 להשתתף בריקוד. חשבתי איזה שהיא- חמוד. חשבתי שהיא ניצולת שואה ניצולה שהוא הכיר- מהעוטף. הוא הכיר אותה בזיכרון בסלון, איזה ומאז הם חמוד, חברים. הילד הזה. לא, אני מעריצה של רוני דלומי, איזה בחורה, כל המהות שלה, כל והקטע הוא שהיא הנוכחות שלה כאילו, על כדור הארץ. אין ממנה ציפיות, נכון? כל פעם זה אותו דבר, אתה מסתכל על זה, הימור שלכם שהיא לוקחת? היא נראית כאילו חלושס כזאת, כן? וזה... מי לוקח באמת? מי לוקח? בעיניי. אם אתם שואלים אותי, יש לי מין תחושה שראש בראש בין קרין עליה לבין מה עם עומר נודלמן. נודלמן? אני ראש חושבת בראש שרוני ביניהם לוקחת דווקא? את זה. כאילו, אתה יודע, רוני האחרונות דלומי, לא? רוני יש לי דלומי שיעה, זה- בוא נגיד. רוני דלומי יש לה גם אופי של מנצחת כזה. זה כאילו מדהים היא- אותי כל פעם מחדש לגלות כמה היא חיה. כי היא נראית כזאת עדינונת וזה, כאילו, מה עכשיו היא תילחם? בוא'נה, היא נותנת בראש שם. זה לא להאמין. וואי, והזה עם רן הרגשתי דנקר אופיר, היה היא נותנת מדהים. בראש. מדהימה. נכון? הביצוע עם רן דנקר היה וואו. טוב, היה גם וואו. רן זה חתיכת קסם. פרפורמר מטורף. מעניין כן, איש מוכשר מאוד. מעניין אותי כמה זמן הוא עושה איתם חזרות על הדבר הזה. יומיים. לא, אין מצב, מה, זה היה נראה כאילו 20 שנה חזרות בשביל להיות אבל ככה הוא יודע, מדויקים. הוא יודע לזוז הבן אדם. אז מה, גם אני יודע. וגם מתי יש זמן, הם בשיקגו, כאילו, זה אני לא... מטורף. מצליחה- אין זמן, נו, אין זמן. מדהים. למה אני לא שמעת חושב כזה? שזאתי אמרה, איך קוראים לה? נו. מי? שזכתה בעונה הקודמת. הייתה בשופטים. שמה היא אמרה? כן, היא אמרה חפשוש. שכשהיא הייתה חפשוש. ברוקדים, היא אמרה לאנשים, אל תדברו איתי, אל תפנו אליי, עשיתי רק את זה. כן. ואז היא גם החמיאה לרוני. ככה אני דלומי. בחתונמי אמרתי. אז אני תפנו עושה אליי. רק חתונמי עכשיו, לא כן, לדבר. תעזבו אותי, אני לא יכולה להתמודד עם כלום. ורוני, היא גם אימא טריה, גם היא בשיקגו, וואי. עובדת, וגם עושה רוקדים עם כוכבים. מטורף. ואימא. כן, אימא טריה. ואת רואה, אימא טריה, שימי אמרת. לב מה אמרת עכשיו. היא עושה כל כך הרבה דברים, והיא נשמה טובה, אבל לא שמעת עליה פעם לכלוכים, אף פעם. דברים רעים, כותרות. אבל זה נדיר. צריך נדיר, בן זה אדם נדיר. שומר על עצמו כל כך יפה, לא, וזה זה- כיף זה לראות את באמת זה. נדיר. זה נדיר נכון? שהיא זה- למעלה בזכות כלום בזכות- חוץ מכישרון. תודה רבה. אין שערוריות, בדיוק. אין אז רואה עניין. גם כישרון ואיזה אין כסף. צהוב. זה גם כאילו... קרין, אני לפעמים איתך מסכים, לפעמים, וואי, לפעמים הרמת? מסכימים, כן, את רואה, לפעמים. רוני, כן, we סוליק. love you. רוני, אנחנו אוהבים אותך מאוד. כן. תודה רבה לפאנל תודה, היקר שלנו, ישראל. המעניין. שיהיה בהצלחה לכולם. בריאות, אושר, פרנסה והצלחות. אוהבים.